נדבר לפעמים כן על המאכל הבריא והמאכל המקלקל, כמו שיש בגוף מאכל בריא ומאכל מקלקל, רק זה לא מסתיר למצלמה, המחשב, יש לה זום. לא, אבל המחשב, הלפטופ. לא, לא, כן. יש לה זום שהיא מדלגת עליו. טוב, דילוגו עליי אהבה. טוב. אז הוא הסביר את זה כאן, אם כן, המזון הבריא והמזון הלא בריא, הוא דומה לתורה ומעשים טובים, תורה, תפילה ומעשים טובים, שהוא מנה אותם, שלושתם, משולש הזה, תורה, תפילה ומעשים טובים, והמעשים המקולקלים דומים למזון מקולקל שמקלקלים כמו בגוף, כן. בעמוד קט"ו בדבר הזה, ממש עמוד האחרון של פסקה של פרק ז' ושל שער ב', זה גם כן היה עניין פאור. טוב, יש פה הערה, אבל אפשר, לא חייבים עוד. זה העניין פאור. כמו שקודם אמרו, תיקונים, פיקודין, פיקודין דלא תעשה, פרנסה לסמך ממך. האם עוברים על לא תעשה, בעצם מפרנסים את הזה, למען דבר עליו. פרנסה, וזה העניין הכתוב, אם רחץ השם צועת בנות ציון. בעמוד הקודם הוא דיבר, פשטתי את רגליי, וכן אמר בריי המאמנה, אני קורא בזה. היינו שם שנקראת אשפה מטונפת וצועה. אשפה מטונפת וצועה, כי צועה בכל מקום. כי כל שולחנות, יש בישעיהו, כי כל שולחנות מלאו כי צועה בלי מקום. וזה נקראת אשפה מטונפת וצועה. מי שמכיר בשיר של שימו לב אל הנשמה, אז יש בית שמדלגים עליו תמיד בשבת, ככה הוא מדלג עליו. נמצאה מטונפת מאבנות ותוספת, כמו שפחה נחרפת, תמיד בבוקר בבוקר. מכירים את הבית הזה? הוא לא כתוב, יש כתוב לי בשבת לא לשיר, אבל באמת בשיר במקור יש נמצאה מטונפת, כמו שפחה נחרפת, איך אמרתי? שאני, טוב, לא זוכר את זה. רפת, בוקר, ועוד משהו בזה. נמצאה מטונפת באבונות ותוספת, כמו שפחני חרפת, תמיד בבוקר בבוקר. זה אם הוא מוצא את הנשמה, מטונפת. אז למה זה מדומה? מטונפת. גם מה שרוחני גבי פום אומר, אשפה מטונפת וצועה. חלילה, לא לטמא, לטנף את הנשמה, במעשים הרעים מטנפים את הנשמה. כן, אם רחץ השם את צועת בנות ציון, אז צועת בנות ציון זה העבירות, העוונות שמטמאים, מטנפים את הזה. וזהו שעמד, אמר בזור ודש מעניין לרובעם, כתבד תרי עגלי, שאמר ודש בו למלאכים, הרי כל שפע דהבה, דהיב לאון, התהפך לחוד, כתבד תרי עגלי, ועשה שני עגלים, התהפך לו בזועמה. כל שפע שיהיה נותן לכם, יתהפך לכם בזוהמה. זאת אומרת, זה כנגד זה. המצוות, מעשים טובים, תורה, תפילה, כל זה, זה שפע של זהב. והוא לוקח את עגל הזהב, הופך את הזהב לעגל. וגורם בזה, גם בחולי וקלקול גדול, הוא תשוט כוח חס ושלום בעולמות. נגדיר, כשהרב חיים ולוז'ה אומר, תשוט כוח בעולמות. למה הכוונה? תשוט כוח? רגע. מה? לא. ודאי לא. תשוט כוח בעולמות, מי לא תשכוח? מה? קדוש ברוך הוא. נכון, אבל מה בקדוש ברוך הוא? מה? הסתים. הסתים הוא לעולם לא תשכוח. אבל כל החיבור, קדוש התחברות, כל מה שהוא כותב כאן זה על ידי התחברות, התחברות, התחברות עם העולם שלנו. וההתחברות עם העולם שלנו היא נפגמת. היא תשכוח בכוח ההתחברות של העולם שלנו. לא בקודש בריחו, אלא בשכינתי. השכינה מסתלקת. לפי אופי, כן, תשוט כוח בעולמות, לפי אופי ועניין המעשה, ולפי מדרגתו ושורשו בעולמות.
עניין באופן המעשה, כלומר זה תלוי בא עושה, תלוי במעשה ובא עושה. כי אז באותם עולמות שאותם המעשים מגיעים עדיהם, אין התפשטות והתחברות עצמותו התברך בהם על השלמות האמיתי כראוי, כפי כוונת רצונו התברך. זה לא שר באתר פגים, הוא לא שרוי, לא נכנס לזה. כל עוד אשר עדיין חלעתה בתורה ומצוותה לא רוחץ. ומאחר שכל העולמות בכלל הם מקושרים מיוחדים כאחד, ממילא גם כל העולמות מרגישים מעט במקצת מזה הפגם. גם את זה לעומת זה, מי שעושה תשובה, יחיד שעשה תשובה, תיקן, מוכלים לו ולכל העולם כולו. יחיד שעשה עבירה, מטנף את כל העולם. אז זה במשנה בקידושין, שבמשנה בקידושין אומרת, לעולם יראה אדם עצמו כאילו חציו, זכויות וחובות, עשה מצווה אחת, איתה את העולם כולו לקרב זכות, אתה עשה עבירה את עצמו, את העולם כולו לקרב. כל אחד משפיע על כל העולם ברמות שונות, אבל כל אחד משפיע על כל העולם. מה זה נותן? אחריות, אחריות גדולה של שלנו, לא רק על עצמנו, אלא על כל העולם, כל העולמות כולם. מאחר שאני קורא את המשפט האחרון, מאחר שכל העולמות בכלל הם מקושרים מיוחדים כאחד, ממילא גם כל העולמות מרגישים מעט במקצת מזה הפגם. ואינם חוזרים לאיתן בריאותם ותיקונם האמיתי כמקודם, עד אשר התחוקנו אלו כוחות הטומאה על ידי קיבול האדם עונשו הראוי לו. אז מה זה העונש בעצם? העונש בא לנקות. לנקות את הלכלוך, את הטינוף של, שנוצר. זה העונש. העונש לא בא שירה לכם, שירה לכם. שעל ידי זה, ממילא, מגו יגורשו, מתוך יגורשו, כרגע סף אותם, ואז ממילא יכול להיין. ואז, ממילא מתרפא הפגם והקלקול של העולמות, ונתרים מחלעת זוהמתם, וחוזרים לתיקונם הראשון. או על ידי העונש, או על ידי תשובה שלמה אמיתית שמגעת על שורשה העליון, נקראת עולם התשובה, נקרא עולם התשובה. אלמא דחירו ונהירו עילא דחולה. או על ידי איסורים, או על ידי תשובה שלמה אמיתית שמגעת עד שורשה העליון, תשובה קדמה לעולם, מפני שהיא משורש עליון ביותר. משורש עליון ביותר. אומר הרב חיים מגלוז'ין, אלמא דחירו עולם החירות, ונהירו שהאור עילה עד כולה, העליון על כולם. שם. האיסורים בעצם באים לא רק עניין של כאילו לייסר את הרעיון, פשוט להחזיר אותו למצב של לפני החטא. האיסורים הם בעצם, הכלל הוא, אין שאלה, האם השכר ועונש הם שכר ועונש גמוליים או טבעיים? כך. יש מסורים שמגדירים את זה כך. גמולי או טבעי. גמולי זה תגמול. אדם עבד עבודה, כמה של העבודה שלך? 100 שקל. קח 100 שקל. מה הקשר בין 100 שקל לבין העבודה? כלום. אלא מה אדם עבד, אז זה תגמול. הוא מקבל תגמול. יש דבר שהוא תשלום טבעי. אדם עושה ספורט. אז הוא נהיה בריא, אז הוא עשה דבר טוב, אז הוא קיבל פרס, נתן, זה לא, זה תגובה טבעית, אדם אוכל דבר מאכלים בריאים, אז הוא בריא, מתרפא ממחלה, יש לו צדקת גרון, שותה תה עם דבש, עם לימון, או גוגל מוגל, ועובר לו הכאב גרון, אז מה זה, עשית מעשה טוב, קיבלת את השלום על זה, זה לא, זה תגמול טבעי, שאלה מה זה העונשים, שכר ועונש, האם זה גמולי או טבעי? אז ברור שאם תופעים את זה כגמולי, זה חיצוני, ילד קטן אמר, נותנים לו סתירה, חוסך שבטו, שונא בנו, צריך לתת לו צ'פחה או קפה או זה, לתת לו, כדי ש... למה? זה גמולי? לא, זה צריך להיות טבעי. השכר בעונש של הקדוש ברוך הוא טבעי.
שכר ועונש של אבא, אמא, רבא, שהיה נותן מכות עם, עם סרגל של עץ כזה, שהיה לה רבס. שלי מכנסיים ונותנים מכות, זה מכות נאמנות, זה גמולי, זה לא טבעי. אבל השכר ועונש של התורה הוא כולו טבעי. אם שמעתי שמונה מצוותיי, ונתתי את ארציכם ביתו, ירום על כה, שמוסתת גניך, תראה את שכר ועונש, שמור לכם לפני לבכם, ועצר את השם, אלוהים אתה, זה טבעי, אתם לא, אני לא יכול לתת, זה לא גמולי. אז רגע, מה אמרת איתן? על האיסורים שבעצם. אז האיסורים זה בעצם, באופן טבעי, עשית, פגמת בעצמך, כל הגוף שלך מלא, לא שלך, חס ושלום, מי שפגם, הגוף שלו מלא תינופת, מלא, צריך לעשות ניקוי קיבה. מה עושים? אכל רעל, אכל זה. מה עושים? שטיפת קיבה. מנקים את גופו מהרעלים, שזה כל התורה הצמחונית, טבעונית, צמחונית, לנקות את הגוף מהרעלים. יש הנחיות מיוחדות, מה לאכול ואיך לאכול וכמה וכו', ניקוי ריאלים, עושים איזה שבועיים דרסטי מאוד של כל מיני דברים ומנקה ריאלים. עכשיו, בניקוי ריאלים אנחנו גם מרגישים מאוד לא טוב, כי אומרים, טוב, הריאלים יוצאים, אז אתה מרגיש לא טוב. חלק מהעניין. וזה השכר הוא העונש, שהעונש הוא עונש טבעי והוא ממרק את האדם. או על ידי תשובה שלמה אמיתי, שמגעת על שורש העליון, על מדחירו, ונהירו ילד כול העולם החירות והאור שהוא עליון על הכל. ומשם מתעורר ונמשך אור עליון קדוש, שהוא מי מקווה תאורה, לרחוץ ולתרק ולכלוף פסולת כוחות הטומאה, והם בטלים וקלים. ועניין הכתוב, אם רחץ השם מצועת בנות ציון. לכן, וזרקתי אליכם מים טהורים וטהרתם. אז כמה פעמים, גם קודם הוא נקרא עניין הכתוב, ורחץ השם מצועת בנות ציון, זה אותו פסוק שחוזר על עצמו. זה מעניין רק לקרוא פסקה באורות. פסקה באורות, יש לי פה אורות. אני מתחת. פסקה באורות. זה ארץ ישראל פסקה ג', פסקה מאוד מורכבת, הזכרתי אותה כמה פעמים, כשהיינו מגיעים אליה, הרב צבי יהודה היה אומר, טוב, עכשיו המטוס ממריא קצת למעלה. עם הרב טאו למדנו את זה, חמישה שיעורים למדנו, הרבה מראי מקומות. פעם הייתי תלמיד של הרב טאו, כן, רק לדעת, יותר מזה. הייתי ממש בן בית שלהם, יותר מזה גם עוזר בהרבה מאוד דברים שהם היו צריכים. שידור. בסוף קיבלתי את השידור, גם נכון. אז השאלה אם זה היה גמולי או טבעי. כן, הרב אומר פה, אני אקרא, זה משפטים עלומים קצת, אבל נראה את היסודות שהרב מדבר עליהם כאן. זה פסקה ג' באורות ארץ ישראל. יצירה עצמית ישראלית, במחשבה ובתוקף החיים והמפעל, אי אפשר לישראל אלא בארץ ישראל. חיים וולוז'ין לא היה בארץ ישראל. ואני לא יודע כמה הוא מדבר על ארץ ישראל, כי זה התחלה, סימני הגאולה, ניצני הגאולה הראשונים, הגר"א כבר כן דיבר על ארץ ישראל, אבל אז עדיין זה לא היה. אמר לך, יצירה עצמית רק בארץ ישראל. לעומת זה, במקביל לזה, כל הנעשה מישראל בארץ ישראל, מתבטל את הצורה הכללית שבו לגבי הצורה העצמית המחלות של ישראל, זה עושר גדול לישראל ולעולם. בקצרה, יש צורה אנושית דרך ארץ, ויש צורה ישראלית. הרב אומר שנעשה בארץ ישראל, זה הכל במלבוש של ישראליות. סוגיה שלמה שלא נרחיב אותה כאן, אבל יש דברים שנעשים במעטפת ישראלית ויש מעטפת כללית. המעטפת הכללית היא לא פסולה, אבל היא נחותה במדרגה מאשר במעטפת הישראלית, היא הרבה יותר מרוממת. כן, אבל עכשיו זה אושר גדול לישראל. החטאים.
הנה, רב חיים מוולוז'ין, החטאים. כל פרק זין, רב זין, גם על המצוות וגם על החטאים. החטאים שגורמים גלות, הם שמדלחים את המעיין העצמי. מדלחים את המעיין העצמי. רחץ השם את צועת בנות ציון. מדלחים את המעיין העצמי. והמקור מזיל הזלות מאות, את משכן השם תימה. טומאה, הזלות מאות. כל הדוגמאות שהם חיים מוולוז'ין נותן פה, בתמצות מאוד גדול, הזלות מאות. מה זה הזלות מאות? הפרשות, שראי, צועה, שזה קי, צועה, בכל מקום, הפרשות מאות. החטאים, המקור מזיל הזלות מאות. כשהמקור העצמי המיוחד נשחט, אז יש מתעלה המקוריות היסודית. לאותו החלק העליון התמציתי שיש לישראל בסגולת האדם, וזה נשאב דווקא בגלות, זה לא נתעכב. ועכשיו, מה קורה? הארץ מתחרבת. זאת אומרת, החטאים גורמים שהארץ נחרבת ומשתוממת, וחורבנה מחפר עליה. מה אומר רב חיים מוולוז'ין? מה מחפר? או ייסורים או תשובה. חורבן, גלות מחפרת. גלות מחפרת. הגלות זה הרבה מעבר לאיסורים, הרבה זה איסורים איזה. המעיין פוסק מלהזיל והוא מסתנן כמעט כמעט. וההופעות יוצאות אחרים, לא משנה, עד. אני קורא את המשפטים הנוגעים, עד אשר ההזלות הטמאות הפרטיות מתפסקות. אז עוד פעם, למה זה מקביל פה? ההזלות הטמאות הפרטיות מתפסקות וחוזר כוח המקור לתורתו. יש מין מקום משפיע, שבמקום להשפיע שפע ברכה, טוב וקדושה וזה, בגלל העוונות משפיע שפע של רפש, צועה, כל ההזלות התמות האלה. אבל זה הגלות מחפרת, ההזלות הפרטיות מצקות, חוזר כוח המקור לתורתו, אותו מקור, אותו מעיין, חוזר להפריש הפרשות תאורות. ואז נמאס את הגלות לגמרי, ואורו של משיח מתחיל להופיע, וכל בחית המרורים של רחל המבכה על בניה מתמתק על ידי שפעת הנחומים, של מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך נאום השם, ושבו מארץ אויב, יש שתקבע לאחריתך נאום השם, ושבו בנים לגבולה. רחל, רחל מבכה על בניה, מי ש... בסידורים, נראה אם יש בו. אני רואה שאין פה את התיקון חצות. בסידור הזה אין תיקון חצות. אבל סידורים יש תיקון חצות. אז תיקון חצות נחלק לתיקון רחל ותיקון לאה. תיקון רחל זה תיקון של הרבה איסורים, ותיקון לאה זה תיקונים אחרים. למשל, יש פה עוד סידור, כי מדומני ש... יש פה מחזורים, אבל זה מחזורים של צהל, בטוח ש... אני לא אכניס... לא יכניס פה את לא יכניס פה תיקון חצות לחיילי צהל. אז יש פה תיקון חצות. זה מתחיל בתיקון רחל. תיקון רחל, מי שישן שנת קבע, ברגעו את השחר, ואז יושב על הארץ, ברגליים יחפות, עשה, אפר, לשום לבלי ציון, לתת להם פאר תחת אפר, יש במשק, ו... הנערות בבל, שם ישבנו, בכינו, וכו'. זה מזמור לאסף, אלוהים באו באים בנחלתך, תימו איתך על קודשך, שמות ירושלים לאיים, זכור השם מהיה לנו, הביט הרוח לשבתנו,
וזה תיקון רחל. ורחל הכרה, זהו. אחר כך תיקון לאה. תיקון לאה זה כבר כיוון שונה. בסיום תיקון רחל, עיקר הבית ירחל שלא נשתאבד יעקב בבית לבן אלא בשביל רחל, מיד נתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא, אמר בשבילך רחל אני מחזיר את ישראל למקומה, מעדה הוא דכתיב כמר השם כל ברמה נשמע. אני, אותם פסוקים שהרב מזכיר כאן, אז זה הסיום של תיקון רחל, שבו מארץ אויב ושתגבו על החלטה ושבו בנים מגבולם, זה הסיום של תיקון רחל. לכן גם הרב כותב כאן, דחית תמרוים של רחל המבקה על בניה מתמתק על ידי שפעת התנחומים. זה, אחר כך תיקון לאה, זה כבר כי היה תרוג על אפיקי מים, זה המזמור שהתחלנו בדיוק היום להגיד אותו, מ"ב, אחר כך שופטים, רבים ריב הרבי, זה בג', ינחה השם ביום צרה, אלה ברכבי בסוסים, זה כבר יותר התעודדות, התרוממות רוח. כבר לא על הצרות, ויש פה את מזמור נון א', ובוא אליו נתן הנביא, כאשר בא אל בת שבע, חונני השם, הרף קבצי לי מאבוני, זה תיקון לאה. לכן יש זמנים שתיקון רחל לא אומרים, אני בליל שבת, אומרים תיקון לאה, ושרחל זה צער, צער גדול. אז מה זה הצער? אני חוזר לדברי הרב פה. זה הכל האבונות שגרמו לגלות, וכתוצאה מזה המעיין נדלך, כמו שרב חיים מבולוין כותב, הזיל הזלות מאות, כי צועה בכל מקום, ואז יש תיקון, תיקון על ידי איסורים, שזה הנחמה אחר כך של רחל, רחל מבקה על בניה, והדינים מתמתקים, כן. ולכן הרב מזכיר את רחל כאן, זה נוגע שוב מאוד למה שרב חיים מבולוין כותב ב... כן, וזהו מאמרם ז"ל. כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו חיוי. יוותרו חיוי. מי שזוכר, בשנת ישרים, המסילת ישרים מזכיר את זה, יוותרו מאוי. לא יודע למה גרס מאוי, אבל יוותרו, אצלנו כתוב, יוותרו חיוי. אשר לכאורה נפלט, כבר נתברך קצת למעלה בשער א' פרק י' ב'. לא זוכר מה הוא בערך, שער א' פרק י' ב', יוותרו, שהקדוש ברוך הוא ותרן. כל אמר לזה לא טוען, יוותרו חייו. כן, אבל... מבית, מבית. עמוד מבית, מבית. כן. שסחם את זה. לכן אמרו כל אמר לזה לא טוען, יוותרו חייו, יוכלו בירושלמי, אבל אפילו אדם, אפילו אדם איש חסד מתנהג במידת ותרנות. במידת ותרנות. אז הנה, ישר בית פרק ח' הוא גם מפנה. אמנם שאינו על דרך העונש הוא נקימה, רק חטאים תרדוף רע, שהחטא עצמו הוא עונשו. הנה, בדיוק מה אומר פה מיכאל מוולוז'ין? שהעונש הוא עונש טבעי, לא גמולי. בעמוד מבית בזה, העונש הוא עונש טבעי ולא גמולי. חטאים תרדוף רעה. החטא עצמו הוא עונשו. כי מעת הבריאה הקבע כל שדרי הנהגת העולמות, שהוא תלויים כי התעוררות מעשי האדם הטובים ורעים, שכל מעשיו נרשמים, והוא מוכרח לקבל דיונו על ידי אותם כוחות הטומאה שיגביר במעשיו, כי ערב עניין הפגם. זה מקביל מאוד למה שרב חיים כותב כאן, באמת בערך זין. ובזה ממילא יתוקן הפגם של העולמות ושל נפשו. היצורים האלה מתקנים את כוחות הטומאה, כן, או על ידי כוח התשובה, אותו עניין, שמגעת את שורשה העליון עולם התשובה. יש למישהו פרמון רק לסמן, או. כאן זה באמת לקמה את זין, את זין. מה? לא, זה בוותרן, אבל אינם חוזרים לבריאותם ותיקונם האמיתי או על ידי איסורים או על ידי התשובה. שאת זה הוא כותב גם ב... מוכן לקבל דינו על ידי חטאים תרדוף רעה, זה ב... או על ידי כוח התשובה. שמגעת את שורשי אלו שאומרו על המדחיר הוא זה בבית זין, כן. כן, אז נעיר גם כאן שזה א' לאל עמוד, אל עמוד מ' ב'.
כן, וזהו מה הרמב"ם אומר, קדוש ותרני לוותרו חייו, שחלולה נפלט, כלומר נתבהר קצת למעלה, ולדברנו כאן, העניין יותר מבואר בטוב טעם, שאינו על דרך הנקימה חזה שלום, זה מה שהוא כותב למעלה, עוד פעם, מה שאמרנו, שכמו שמטבע אדם, שאם יאכל מאכל שבתירו מקלקל ומזיק לגופו, זה בדיוק המשל שנתנו, שדיבר ממש זה, טבע אדם שיאכל מאכל שבתירו מקלקל ומזיק לגופו, יזיק לו אותו מאכל, הוא גם יחלה ממנו, ואם שם המוות הוא ימות ממנו, ועצמו נתחייב בנפשו, כן, הוא בעניין אבונו של נפש החוטאת, מכיוון שכן קבע הוא התברר ברצונו, טבע סידור מצבו מעניינים של עולמו, שמעשה אדם הטובים הוראים, הם כעניין מאכל ומזון להם, אין שייך פטרנות בזה. והוא מוכרח להריק לכלוך הטובה שיגביר באבונו, בעולמות על ידי אחד משני התיקונים הנ"ל, או איסורים או תשובה. זאת אומרת, שוב, כאן בעצם השכר בעונש טבעי ולא גמולי, זה מה שרב חיים מדגיש כל הזמן. לראות, להסיק שוב את הכללים מתוך מה שרב חיים, לא רק את הפרטים, הכללים הסנחה בעונש שהם באים על האדם בטבעיות, ואתה תחזר בין תבין, הנה אתה אוסף איזה ריבוי ברכה. אז עכשיו הוא חוזר לעניין של ברוך אתה ש... אבל השם ותרני, אנחנו אומרים שכאילו אף אחד שבעיקרון בטבע יש לנו שאמורים לקרות. אנחנו מדרחמים, אנחנו גילים מושב. אז זה כנסיית ישרים, פרק ד' כנסיית ישרים. אם כן, בינת החכמים למה היא עומדת? ולא כמו שכתוב בחלק מהדפוסים למה היא עומדת, אלא למה היא עומדת, אני תמיד מתקן. אז חלק דפוסים תקנו את זה, אבל חלק לא תקנו, אז בינת החכמים למה היא עומדת? אז הוא מסביר שלוש נקודות, כנסיית ישרים. שהעונש לא יבוא מיד, אלא יש השעיה, ושייתן זמן לחוטא לתקן, תשובה, שגם אם יבוא, הוא לא יבוא בחמת זעם, ביסורים גדולים. הוא לא יבוא עד קלה. כי בעצם, אדם שעובר עבירה, זהו, עברת עבירה, ירקת לקדוש ברוך הוא בפנים, דרש, אין ראש, וזהו, נגמר, מה, זה בשנייה אחת, אדם... אין לך שום זכות קיום בעולם. עברת עבירה, פגנת כבר, לך, לך מפה. אז באותו רגע צריך למות. אז הוא לא מת, זה לא בכל חומרת הדין, ייסורים. יש תשובה, יש תיקון, שלוש נקודות. שהתשובה היא בחסד גמור, חסד עליון. נזכור תמיד שהגדרת תשובה היא חסד. אין לנו... ולכן החסד הוא רק לשמיים, לא, זה, בארץ אין את החסד הזה. ולגבי הוותרנות, יש פה זרעונים. יש פה מאמר למלחמת האמונות והדעות. וזרעונים לרקביו, למלחמת האמונות והדעות. רוצים לקרוא כמה משפטים על הוותרנות. שחברים פה כותב ש... כזה הוא לא ותרן, הוא מעריך הפי לגבי דילי. מעריך הפי, אני אתן לך עוד הזדמנויות, עוד זה, לאט לאט, לא בהר. שוס, בין וגמרנו, כן. מעריך הפי לגבי דילי. יש פה הרבה כללים שהיה חשוב לראות אותם, זה ב... אתם רואים את זה ב... יש לכם? ברקבב, זה ב... לא בהתחלה, אבל כל גילוי רוח כללי, לפי התגברות הכללות, ודאות, לפעמים יש את ודאותו, אינו מוותר את זכותו להכין של הדברים. יש פה שלושה כללים שהרב קובע, שזה כללות, כללות, ודאות, ולא ותרנות. אין ותרנות. קנאות, אולי, קנאות. ככל שדבר הוא כללי יותר, כללות, הוא ודאי יותר, והוא קנאי יותר. קנאי, אל תמרח אותי, אל תעגל פינות. אין עיגולי פינות. זה קשור לשתי הראשון? זה הבסיס. כללות, ככל שדבר כללי יותר, הוא מאוד מבוסס, ואז הוא מבוסס, כן, אבל, אין אבל. זה הבסיס. אין דבר אחר. זה חלק מהוודאות?
חלק, חלק מהוודאות, אני שוב חוזר. פועל יוצא מהוודאות. מה? פועל יוצא מהוודאות, אדם היה עגל. פועל יוצא מהוודאות, אני יודע, מה אתה... לא, אבל אני אראה לך אולי משהו אחר. אין משהו אחר, זה אין משהו אחר. מה אתה עושה לפתן אותי בדעות אחרות? אין. אני חוזר על אותה בדיחה. אתם ניצבים היום כולכם, ראשכם, למה לא כתוב שוטריכם? אז עליתו ככה צוף, אומר, רבי כתוב שוטריכם. אז הוא אומר לו, זה תירוץ אחד, אבל יש לי עוד תירוץ, למה לא כתוב שוטריכם? יש לך כתוב שאתה, אין לך עוד תירוץ, זה ודאי, ונגמר, אין לך עוד תירוץ, זה הוודאות. לכן הרב אומר, זה כלליות, לא פרטי. היה להם דבר השם, קראנו בהפטרה של השבת, צו לצו, צו לצו, קו לקו, קו לקו, פרטים, פרטים, פרטים. לא, כלליות, ואז זה מאוד מאוד ודאי. ואז הוא קנאי, אין עם אוהל זר. אנחנו, שם אחד ושמו אחד. זה הקשנים היהודים האלה. מה אכפת לך? תן! קוראים לכם, תזרוק עצם לעוד מישהו. מה יקרה? מה תפסיד מזה אם תיתן לעוד? חביב עלי, אין, אנחנו מאוד כלליים, מאוד ודאיים. ולכן אנחנו לא ותרנים, אנחנו קנאים גדולים. עבודה זרה ותרנית היא. יש לך אל הטוב, שגם אל הרע, אל המים, אל האש, אל האהבה, אל השנאה, יש הרבה, יש אל. מה הבעיה? אני מאוד פלורליסטי, ותרנות, עבודה זרה, ותרניתי. אז רב נותן פה דוגמה, למשל, שיטת התכונה, שיטות התכונה ישנות. אני אסביר. התוכנית, זאת אומרת, האסטרונומים, היה להם שאלות על גרמי השמיים, למה הם מסתובבים ככה, מסתובבים ככה. אז הם היו נותנים נקודות פרטיות, למה השמש פה, ולמה הירח פה, ולמה כוכבים ככה, כל מיני הסברים פרטיים. ברגע שהגיע חוק כוח המשיכה שקבע אותו ניוטון, חוק כוח המשיכה, שלכל גוף יש כוח המשיכה, ויש מסה, לפי המסה, והסיבוב, וצנטריפוגה, ולא כל הכוחות האלה, בבת אחת הסתדרו כל גרמי השמיים. מה זה הפך להיות, מתוך הרשימה שלנו, בראשונה זה הפך להיות חוק כללי, חוק מאוד כללי. זה חוק אחד שמחבר את כל גרמי השמיים. אתה לא צריך למצוא פתרון לשמש, ופתרון לירח, ופתרון לכל מיני כוכבים. חוק אחד שלכן הוא מאוד מאוד ודאי, והוא מאוד קנאי. זאת אומרת, אין הסביר, עוד הסבר למה הכוכבים מתנהגים כך. אין עוד הסבר, זה ההסבר, מה? לא, אבל יש לי עוד הסבר. כמו שהסבירו לפני גלילי וניוטון, שניהם כל אחד חידש בתחום שלו, כן? אז לפני זה, אין מה להסביר. אז לכן, אנחנו בספריות הכי עתיקות, לא מוצאים שום ספרי אסטרונומיה של קדמונים. למה? כי פשוט נזרקו לפח. אין מה לעשות איתם. הוודאות, הכלליות, הוודאות והקנאות. לעומת זאת, האליליות הייתה סבלנית וההכרה של האחדות קנאית. האליליות, אין מה שאומר, זה יש לך הרבה, אין בעיה. כן. למה הסגרתי את זה כאן? אין שייך ותרנות. הוותרנות, עבודה זרה ותרנית. אז אמרתי, במאמר הזה הרב מסביר מה זה ותרנות. ותרנות זה מידה רעה, לא להתבלבל. אז מה אנחנו? מה כן ומה לא? סבלנות. סבלנות זה מידה טובה. אבל לא ותרנות. כי ותרנות, אני מוותר על זה. סבלנות, מידה טובה. תהיה סבלן. לא תקבל את הכל עכשיו, תקבל לאט לאט, תקבל אותו. אבל בסוף תהיה. אומר המסורת שלי, מעריך הפה וגב ידילי. מעריך הפה, אבל הוא בסוף גובה את מה שהוא צריך, כן. ואתה צריך לזהו בין תבין, בואו נסיים רק את הפרק. עניין התוספת ראוי ברכה, אומר עבוצם צורך עבודתנו הקדושה בכללה, אל עצמות קיום מעמדת העולמות. מוסר גדול, להמשיך להשפיע בתוכם, רוב ברכות לתוספת קדושה. מצד חברות עצמותו התברך עליהם, כי הרצון העליון התברך שמו, כעניין האכילה והמזון כנעל. וזהו רצונו, כבודו התברך, תם כמוס איתו התברך שמו, אשר אין יכולתנו להשיגו. כשעושים מצוות תורה, מצוות מעשים טובים, תפילה, זה מה שאומר, אלה הדברים שמחזיקים את העולם.
וראוי לכל איש מעם הקודש אשר ליבו חרד שיהיו מעשיו ורצויים לפניו יתברך, לצרף זאת המחשבה ותואר הכוונה הרצויה בעסק התורה, מעשי המצוות, ולהמשיך להוסיף על ידי אותה מזון, קדושה ואור חדש בעולמות. אז זה בעצם ההטלה, זה ספר, נפש החיים, זה ספר מוסר, אבל מרומם מאוד. דורש מהאדם דרישות מאוד מאוד גדולות, חביב עלי, אין עצלנות, אין זה, ישראל, עם קדושים, קומו לעבוד הסבוירה. שמעתם את זה? הייתי גר בקריית משה, אז בסליחות היה עובר מישהו ב-4 בבוקר ככה, ומאיר לסליחות שלפני ותיקין, וצוער הקדושים קומו לעבוד הסבוירה, ישר בכל, והכבישים ריקים ריק, והקול שלו היה נשמע מהדהד בכל הזה, ככה היה קשה באמת להישאר במיטה אחרי ששומעים כאלה, זה לא אומר שהרבה פעמים קמתי, אבל זה היה מאוד, זה היה מנהג ככה לשיר, כן. ואחר כך על התפילה, זה טוב, בסדר, בעזרת השם, היום נעמוד כאן.